אבי סבג נולד במרוקו ועלה עם משפחתו לישראל בשנת 1962. תחילה למעברת יבנה, ולאחר מכן למעברת נפוליון בעכו. זוכר את התקופה הזאת כתופת ילדות דווקא מאושרת ונעימה של יציאה מיד החוצה ככה אל המרחב הפתוח, כשברקע גבעת נפוליון, שאלה הייתי עולה להציץ לכיוון הים והעיר העתיקה. את אהבתו לצילום גילה במהלך שירותו הצבאי כקצין בחטיבת גולני. משם המשיך ללימודי צילום בירושלים. אני חושב שהתקבלה החלטה שהיא התגבשה בהמשך, שאני בעצם אשלב את הדברים. זאת מהמקום שלי כיוצר, שהתחיל ליצור ולעבוד בצילום ולהתפרנס בצילום, אני בעצם רואה את הייעוד שלי כמחנך לאומנות, עם רצון להשפיע. בתוך תוכי פיפה שהוא רצון להתחיל משהו יש מאין. כאילו, התחושה שאתה חלוץ בעצם. והרגליים הובילו אותי לשכונת מוסררה. מוסררה הירושלמית נחשבה בשנות ה-80 לשכונת עוני, וסבלה מדימוי שלילי. והגעתי לשכונת מוסררה, בבניין הזה, לקומת המרתף. ובאיזשהו רגע נתון הבנתי שיש כאן משהו במרחב הזה, שיש פה תחושה של תסכול וחוסר אמון באנשים, בממסד. פה במקום הזה אמרתי, אני לא הולך לוותר. אני כאן כדי להישאר ולממש בעצם מפעל החיים שלי. מפעל החיים שהקים אבי סבג, בית הספר מוסררה לאומנות רב-תחומית וחברה, חולל שינוי משמעותי בתפיסת האומנות והיצירה ככלי לשינוי חברתי, תוך חיזוק אוכלוסיות מודרות וחיזוק אזור התפר הביטחוני, התרבותי והפוליטי בירושלים. בית הספר כמוסד שהחליט לחרות אל דגלו את המאבק והשינוי החברתי, עשה את ההחלטה הזאת יודעות בעצם לשכונה ולתהליכים שעברה ולהיסטוריה שלה. לאט לאט המקום הזה הפך להיות מרכז צילום מאוד משמעותי בעיר, ובעצם פה מתוך המציאות, מתוך המקום, מתגלה בעיניי האופציה שצלם ואומנות יכולה לעשות שינוי. פרויקט הפנתרים השחורים היה אחד הפרויקטים הבולטים שהגה ויזם סבג. זהו פרויקט דוקומנטרי היסטורי שקשר את בית הספר עצמו להיסטוריה המקומית של השכונה ולהיסטוריה החברתית ותרבותית של ישראל, והיווה קרקע פוריה לפרויקט מוסררה מון אמור. בפרויקט הזה הצגנו 40 עבודות חדשות, 40 תערוכות בבתים של התושבים. בעצם היה קריאת האהבה והרומן עם השכונה. העיתונות עטה על הפרויקט הזה, חושפת את בית הספר. והעיר והשכונה מתמלאת באלפי אנשים שבאים לראות אומנות, אבל בעצם פוגשים את השכונה, פוגשים את התושבים, את הסיפורים. בשבילי זאת הייתה הזדמנות להבין שבעצם אנחנו הולכים בדרך הנכונה. בית הספר הגיע לשיא עם הקמת המחלקה הראשונה בעולם ללימודי פוטותרפיה. היא נולדה מתוך הפציעה של המקום הזה, ועובדות לעובדה שהחלטנו שאנחנו קושרים את עצמנו למקום הזה, הולידה את הרעיון המדהים הזה שבעצם להקים תוכנית לימודית שמעדדת בכל העולם היום. דווקא מתוך מצוקה התפתח מקום שדלתותיו פתוחות לתרבויות וקולות שונים. מקום המרגש ביותר היה בשנת 2000, בשיא האינתיפאדת הדמים בשנת 2000. קיבלנו לבית הספר סטודנט פלסטיני שהגיע ממש מכפר פלסטיני, לא ממזרח העיר. למד כאן צילום, למד אומנות, הצליח לממש את עצמו. קיבל את ההזדמנות של החיים שלו, והיום הוא יוצר מצליח בפריז. זה ההישג המרגש. הפרס בעבורי הוא הכרה בייחוד של בית ספר מוסררה, בחזון שהוא מציע לעולם האומנות, על האפשרות של לבנות חברה טובה יותר, סובלנית, ולשמור על המרקם האנושי שבעצם בונה את החברה הישראלית כחברה פתוחה. על תרומתו להקמת בית הספר מוסררה לאומנות רב-תחומית, הפועל בקו התפר של ירושלים בין מזרח ומערב, מתוך מעורבות חברתית ותרומה להיסטוריה הייחודית של שכונת מוסררה, על כל אלה ועוד, מצאה ועדת הפרס את אבי סבג, ראוי לפרס תור הזהב על מפעל חיים לשנת השח 2018. על החתום, ראש העיר אשדוד, דוקטור יחיאל לסרי, ויושבת ראש ועדת הפרס, הפרופסור חביבה פדיה.